שבת בעזרת השם מתחילים ספר שמות. ספר שמות בתחילתו עוסק בשעבוד ששעבדו המצרים את עם ישראל, ובעקבות זה המכות שהביא עליהם הקדוש ברוך הוא. הרי זה מעריכה לנו התורה בסיפור יציאת מצרים, קריעת ים סוף, מתן תורה והקמת המשכן. שלושת הדברים האלה שספר שמות עוסקת בהם, אומרים לנו המפרשים, שלושת הדברים האלה רמוזים בהם שלושת יסודות הדת. ככה כותב לנו רבנו הרמב"ן. הרי המצרים שאיבדו את עם ישראל בחומר, בלבנים, בכל עבודה קשה, זה גרר שהקדוש ברוך הוא מה הביא עליהם? הביא עליהם 10 מכות. איזה מכות? כל מכה יותר קשה מהמכה שקדמה לה. כל היאור מלא דם, כל מצרים מלאה בערוב, חיות רעות, מכת חושך, מכת בכורות, ברד, מכות קשות מאוד. זה הוכיח לכל שהקדוש ברוך הוא שליט על הארץ. ברצותו נותן הקדוש ברוך הוא את המכה, ברצותו מה עושה? מסיר את המכה. זה מראה שהקדוש ברוך הוא שולט על העליונים והתחתונים, זה היסוד הראשון. היסוד השני, שהקדוש ברוך הוא נותן שכר טוב לעושה רצונו, ומעניש את מי? את אלה שעוברים על רצונו. המצרים קיבלו עונש, עם ישראל התעשרו ממכת דם, התחזקה אצלהם האמונה, צדיקים ילכו בם ופושעים מה? פושעים יכשלו בם. דבר שלישי, היסוד השלישי, שהתורה נתונה מן השמיים, זה בעצם מתן תורה. אז יש לנו פה דבר ראשון, שהקדוש ברוך הוא שליט על העולמות, על העליונים ועל התחתונים. דבר שני, יש לנו שהקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לצדיקים ועונש לרשעים. דבר שלישי, שהתורה נתונה מן השמיים, אומר הרמב"ן, זה בעצם כל המהות של ספר שמות, שלושת יסודות היהדות. בא רבנו אלשיך הקדוש וכותב לנו מה התכלית שעם ישראל השתעבדו במצרים. הרי אנחנו נקרא בתורה בעזרת השם, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, בחומר, בלבנים, בכל עבודה קשה. גם אדם שהוא פועל, יש לו זכויות קצת, לא? אבל וימררו את חייהם, בסדר, כבר עובדים אצלכם. למה למרר להם את החיים? למה להעניש אותם? למה לרדות בהם בפרך? אומר רבנו אלשיך, תכלית ירידת עם ישראל למצרים בשביל מה הייתה? כדי לזכך אותם מזוהמת נחש הקדמוני. הרי אדם הראשון, בשעה שאכל מעץ הדעת, הוא לא אדם פרטי. הנשמות של כל עם ישראל במי היו כלולים? היו כלולים באדם הראשון. אז כתוב, בשעה שנחש בעל חווה, בשעה שהוא החטיא אותה, הטיל בזוהמה. הרי זה אדם הראשון שאכל מעץ הדעת, הזוהמה עברה אליו. ואם הנשמות של כל עם ישראל כלולות בו, אז כל הנשמות שהיו כלולות באדם הראשון, כולם מזוהמים, מזוהמת הנחש. רוצה הקדוש ברוך הוא לתת לעם ישראל את התורה, אומר, אני לא יכול. דבוק בהם עדיין החטא של עץ הדעת, זוהמת הנחש. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוריד אותם למצרים, נתן להם שמה להשתעבד עבודות קשות, וימררו את חייהם. האיסורים מה עושים לאדם? מזכחים אותו, ממרקים אותו. לאט לאט מה? עם ישראל במשך 210 שנים התנקו עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, עד אחרי כל כך הרבה שנים שהזדקחו, הוציא אותם הקדוש ברוך הוא ממצרים, קרא להם את הים, הוציא אותם ממצרים, נתן להם את התורה. באותו שעה שקיבלו עם ישראל את התורה, פסקה זו המתן. זה בעצם התכלית של ירידת עם ישראל למצרים. ואומר לנו אלשיך הקדוש, מי אמר שזה התכלית? יש פסוק מפורש בתורה שזה התכלית. התורה בפרשת דברים כותבת לנו ככה, ואתכם לקח אדוני, ויוציא אתכם מכור הברזל, להיות לו לעם נחלה כיום הזה. רש"י במקום כותב, מה זה ויוציא אתכם מכור הברזל? מה זה? זה הכור בדימונה? מה זה כור הברזל? אומר רש"י, כור הברזל הוא כלי שמזקקין בו את הזהב. מישהו פעם ראה זהב איכשהו יוצא מהאדמה? אנחנו רואים את הזהב בחלונות ויטרינה, עם הפרוג'קטורים מעל זה, אתה רואה הכל זוהר, הכל יפה, שעונים יפים, צמידים, עגילים. מישהו פעם ראה איך הזהב יוצא מהאדמה? הזהב כולו מלא במה? מלא בסיגים, מלא בבוץ. אדם שלא מכיר מה זה זהב,
רואה איזה גוש, טיפה זוהר, אבל מלא לכלוך מסביבו, מה עושה? דלג על המעלה, לא, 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 לא מסתכל עליו בכלל. אדם שמבין מה זה זהב, רואה גוש של זהב עם כל הלכלוך שיש לו, מה הוא עושה לו? שמח עליו כמוצא שלל רב. לוקח אותו, מזכך אותו, מלטש אותו, מנקה אותו, נהיה לו מטיל זהב. כל גרם של זהב כמה עולה? עולה הרבה כסף, הוא מתעשר מזה, יכול להתעשר מזה. מצא כמה תליונים כאלה, עד רבה, זה פרנסה מצוינת. אתה לא יכול לשים את הזהב כמו שהוא יוצא מהאדמה, לשים אותו בויטרינה, כי אחר כך אתה, החנות שלך תהיה בשוק הפשפשים, לא בבן יהודה. אתה צריך לזכך אותו, לנקות אותו. אומר האלשיך הקדוש, ואתכם לקח אדוני, את עם ישראל לקח הקדוש ברוך הוא, ויוציא אתכם מקור הברזל. איפה זה קור הברזל? קור הברזל זה מצרים. ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, זיקחו אותם, ניקו אותם, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר, בלבנים, בכל עבודה בשדה. כמה שזיקחו אותם יותר, כמה ששיעבדו אותם יותר בעצם, מה עשו? זיקחו אותם יותר. ואחרי זה מה? אחרי כל הזיקוך הזה? להיות לו לעם נחלה כיום הזה, אחרי זה עם ישראל ראויים לקבל את התורה. ממשיך אלשיך ואומר, וזה בעצם מה שאומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. איך ההמשך? וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, מה הסיום? ואחרי כן צאו ברכוש גדול. אומר אלשיך הקדוש, אני לא מבין מה הקשר בין הרשע לספר. יעבדו 400 שנה כדי שיצאו ברכוש גדול? הקדוש ברוך הוא לא יכול להביא להם את הרכוש בלי שיעבדו כל כך הרבה? אדם הולך ממלא לוטו, אם רצה הגורל והקדוש ברוך הוא הסכים, זוכה, לא עבד, לא השתעבד, לי הכסף ולי הזהב, נאום השם, הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. בשביל מה צריך לשעבד אותם 400 שנה? רק אחרי זה להביא להם את הכסף ואת הזהב. אומר האלשיך הקדוש, אומר האלשיך הקדוש, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, למה? כדי שאחרי כן יצאו ברכוש גדול, לא כסף וזהב. מה זה הרכוש הגדול? הרכוש הגדול זה התורה. כדי לזכות לתורה, מה צריך לעשות? חייב להשתעבד 400 שנה, כדי שינקה מהם את כל השיגים ואת כל מה שדבק בהם מזוהמת הנחש. 400 שנה תעבדו, שזה יתקצר להם ל-210 שנים, אחרי שהם עבדו כל כך הרבה והזדקחו כל כך הרבה, אחרי זה ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. מה זה הרכוש הגדול? הרכוש הגדול זה התורה. אז בשביל לזכות לתורה, חייב לעבור את הזיכוך. בשביל כסף וזהב לא צריך זיכוך. אדם שרוצה ללמוד קבלה, הוא לא יכול ללמוד במכון לקבלה, שתבוא מרצה ותרצה לו על עולמות אבא ואמא, אין דברים כאלה. בשביל לזכות לקבלה, אתה צריך להזדקח, נכון? ככה גם כן, אדם בשביל לזכות לתורה, עם ישראל בשביל לזכות לתורה, היו חייבים להזדקח ולהתנקות 400 שנה, ואחרי כן יצאו עם התורה. זה בעצם דברי אלשיך. אבל בעצם דברי אלשיך האלה, יסודם בדברי רבנו הארי. בשער הכוונות, רבנו הארי כותב גם כן אותו הדבר, שכל אותם הנשמות שהשתעבדו במצרים, מי היו הנשמות האלה שהשתעבדו במצרים? כל אלה הנשמות שהיו כלולות באדם הראשון בשעה שאכל מעץ הדעת, והמטרה שהוריד אותם הקדוש ברוך הוא למצרים כדי לזכך אותם שיזכו לקבל את התורה. רק רבנו הארי מוסיף שעד שהגיעו למצרים הם עברו כמה תחנות, התגלגלו כמה וכמה פעמים עד שזכו להגיע למצרים, וזה היה התיקון האחרון שלהם. איפה? 4 תחנות היה להם. 3 תחנות הם התגלגלו בבני אדם, תחנה הרביעית התגלגלו במי? התגלגלו בבעל חי. ועד שהגיעו למצרים, זה בעצם התחנה החמישית, אז תקנו את חטא עץ הדעת של אדם הראשון וזכו לקבל את התורה. נסביר את הדברים. בפעם הראשונה איפה הם התגלגלו? בפעם הראשונה הם התגלגלו בדור המבול. דור המבול, לפני שבא המבול, מה היו אמורים לעשות? היו אמורים לתקן, לא לגזול, לא לנעוף, לא לעשות עבירות. אבל כיוון שהיה דבוק בהם חלק רע מעץ הדעת, הרי עץ הדעת מה היה? טוב ורע, שתי דברים משמשים בערבוביה. אם אדם הראשון היה אוכל מעץ הדעת בזמן, היה נדבק בו החלק הטוב. אם בגלל שהוא אכל מעץ הדעת לפני הזמן, מה נדבק בו? נדבק בו החלק הרע.
כיוון שאותם הנשמות היה דבוק בהם החלק הרע של, של עץ הדעת, כן, של חטא עץ הדעת, לכן לא רק שלא תקנו אנשי דור המבול, אלא מה עשו? קלקלו, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. אומר הקדוש ברוך הוא, אני צריך לגלגל אותם פעם שנייה. בפעם השנייה במי הם התגלגלו? בדור הפלגה. פעם השנייה התגלגלו בדור הפלגה. וגם שם, לא רק שלא תקנו, אלא מה עשו? עלו ובנו מגדל, בשביל מה? להילחם עם הקדוש ברוך הוא. הווה נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמיים, ונעשה לנו שם פן נפוץ על פני כל הארץ. שימו לב מה כותבת התורה, וירד אדוני לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם. אומר רבנו הארי, מה זה אשר בנו בני האדם? מי בנה את זה? בטח בני האדם. מה זה בני האדם? אשר בנו בני האדם, מי בנה את העיר ואת המגדל? בני האדם, בני האדם הראשון, אלה הגלגולים, הבנים של האדם הראשון, אלה שבאו לתקן את החטא של עץ הדעת. אז לא רק שלא תקנו, אלא מה עשו? קלקלו. פעם השלישית מגלגל אותם הקדוש ברוך הוא במי? באנשי סדום. וגם פה יותר גרוע מהכל, ואנשי סדום מעידה התורה מה היו? רעים וחטאים לאדוני מאוד. ואחרי זה גלגל אותם למצרים, אבל בין מצרים לסדום היה עוד תחנה, כפי שנראה בהמשך. אבל כל אותם הנשמות האלה שירדו למצרים, הם בעצם היו כלולים באדם הראשון בשעה שאכל מעץ הדעת, והוריד אותם הקדוש ברוך הוא למצרים, כדי שיתקנו את חטא עץ הדעת. וממשיך רבנו הארי ואומר, תראה, פרעה בא וגוזר גזרה. מה הגזרה של פרעה? כל הבן הילוד היו אור... ולזרוק אותם ליאור. איפה הארגונים למען הילד? לא? איפה כל האנשים שטוענים כל מיני ארגונים כאלה לזכויות האדם? איפה כולם? זורק אותם ליאור, כל היאור מתמלא במה? מתמלא בילדים. איפה יש דבר כזה? זה דבר שלא נתפס בשכל. מה זה הגזרה הזאת? כל הבן הילוד היאור התשליחו. אומר רבנו הארי, כל הבן הילוד היאור התשליחו, זה בא כנגד מה? כנגד דור המבול. הרי מה עשו דור המבול? דור המבול השחית כל בשר את דרכו על הארץ ונימוחו במי המבול. אז גם פה גוזר עליהם פרעה, כל הבן הילוד מה? היאור התשליחו. זה דבר ראשון. דבר שני, כנגד דור הפלגה המצרים גם כן משעבדים אותם. מה הפירוש? תראו, דור הפלגה, מה היה החטא שלהם? מה היה החטא של דור הפלגה? אם אנחנו מסכמים את זה בשתי מילים, מה היה הדור של חטא הפלגה? כפירה בקדוש ברוך הוא. שימו לב איך כתוב בפסוק, בשעה שהם בנו, רצו לבנות את המגדלים, שימו לב מה התורה אומרת. ויאמרו איש אל רעהו, הווה נלבנה לבנים ונשרפה לשרפה, ותהי להם הלבנה לאבן והחמר היה להם לאבן, והלבנה הייתה להם לאבן והחמר לחומר. שימו לב מה כתוב במצרים, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, וימררו את חייהם במה? חומר ובלבנים. מה זה חומר ובלבנים? והלבנה הייתה להם לאבן, והחמר מה היה להם? היה להם לחומר, אחד כנגד השני. זה דבר ראשון. דבר שני, הם בנו מגדל ועיר בראשו בשמיים להילחם עם הקדוש ברוך הוא, נכון? אם אלה שירדו למצרים זה התיקון שלהם, אז מה עושה להם הקדוש ברוך הוא? נותן בליבו של פרעה שיבנו מגדלים ויהרסו אותם. מה זה המגדלים שבנו במצרים והרסו אותם? פתאום ורעמסס, אתם בניתם מגדל ועיר? גם כן, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, בנו להם ערי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רעמסס. ואני מוסיף לכאורה עוד דבר. הרי כנגד דור, כנגד אנשי סדום, זה הפעם השלישית שהם התגלגלו באנשי סדום, נכון? מה כותבת התורה על אנשי סדום? מי היו אנשי סדום? ואנשי סדום רעים וחטאים. כנגד זה מה נאמר במצרים? ויראו אותנו המצרים ויענונו. מה זה ויראו אותנו המצרים? רעים. עשו אותנו רעים. ואנשי סדום רעים וחטאים, ויראו אותנו המצרים, עשו אותנו רעים. הנה אתה רואה ששני הנביאים, גם רבנו הארי וגם רבנו אלשיך, שניהם מתנבאים בסגנון אחד. שניהם אומרים לך את אותו דבר.
כל אותם הנשמות שירדו בעם ישראל למצרים והשתעבדו שם במשך 400 שנה, היה כדי לזכות לקבל את התורה, ואלה היו אותם הנשמות שהיו כלולות באדם הראשון בשעה שאכל מעץ הדעת. ואז זוהמת הנחש נכנסה בכל אותם הנשמות. בשביל זה היו צריכים לרדת למצרים ולהשתעבד, ובשביל זה גם כן אברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, גר יהיה זרעך, לא אומר מילה, לא אומר שום דבר. אצל הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני הולך להפוך את סדום, מה עושה אברהם אבינו? בונו של עולם, אולי יחסרון 50, אולי 20, אולי 10, למה על הבנים שלך שיסבלו אתה לא אומר שום דבר? כי ידע אברהם אבינו שבלי הזיכוך שיזדקחו עם ישראל במצרים, בלי זה מה? לא יוכלו לקבל את התורה. הנה אנחנו רואים שני הנביאים מתנבאים בסגנון אחד. מה שכן צריך להבין, אחרי שגילו לנו רבנו הארי ורבנו האלשיך, שהירידה של עם ישראל למצרים הייתה בשביל הסיבה הזאת, עכשיו אנחנו צריכים להבין למה בעצם התגלגל כל זה על ידי פרעו. למה פרעו הוא היה מכונת ההשמדה, הוא היה המכונה ששיבד את עם ישראל, אלה שהרג את הילדים, אלה שהעבידו אותם בפרך, למה? למה זה דווקא התגלגל על ידי פרעו? אז תראו, אדם הראשון אמרנו חטא בעץ הדעת, נכון? בשביל זה התגלגלו כולם למצרים? למה האדם הראשון אכל מעץ הדעת? מי פיתה אותו? אשתו. מי פיתה את האישה? הנחש. מי זה פרעו? אומר לנו הזוהר הקדוש בזוהר חדש, שפרעו בעצם הוא נחש הקדמוני. אני קורא את הלשון של הזוהר בזוהר חדש, ופרעו דאי ודיוקנה דנחש חייבה. מה פירוש? פרעו הוא הדיוקן של מי? של הנחש הרשע. אז מי גרם לעם ישראל שיוכלו, מי גרם לאדם הראשון שיוכל מעץ הדעת? הנחש. מי בא למרק את עם ישראל עכשיו כדי שיזכו לקבל את התורה? גם כן הנחש. מי שלכלך הוא עצמו צריך לתקן, לא? ותראו יותר מזה, פרעו, כן? פרעו כשבא להעביד את עם ישראל, איך הוא שיאבד אותם? אמר להם, רבותיי, מחר מי שלא מתייצב בכיכר העיר ועושה מכסה של 200 לבנים יורים בו? מה אמר פרעו? פרעו הלך איתם בדרך של התחכמות. ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. מה זה בפרך? פרח. איך אתה יכול לשעבד בן אדם בפרח? תגיד לבן אדם, בוא, אתה בן אדם טוב, תצבע לי את הבית. הוא יצבע לך את הבית? תגיד, אדוני, תשלם לי. מה פירוש שאתה יכול להעביד עם ישראל בפרך? הגמרא כותבת שפרעו לקח לבנה ושם על הגב שלו, והמלך בעצמו רץ כדי לבנות. ראו כולם את המלך הנערץ, שהוא רץ בעצמו לבנות והלבנה על הכתף שלו, רצו כולם גם כן, לקחו לבנים ושמו על הכתף שלהם. וזה לא שפרעו לקח לבנה של בניין גדולה, כי הגמרא במועד קטן י"ח כותבת כמה היה הגודל של פרעו. כמה היה פרעו? היה אמה. כמה זה אמה? כמו בקבוק פפסי, בלי הפקק אפילו, לא? ככה הגודל שלו היה. וזקנו כמה היה? אמה. ופרמשקתו אמה וזרת, ככה כותבת הגמרא. אם הוא ייקח לבנה, ישים על הגב שלו, זה על המקום פה נטמן, צריך לכתוב פה נטמן, יש לו מצבה. אלא פרעו לא לקח לבנה גדולה. מה לקח פרעו? לקח פנל, פנל קטן. או הקלקר הזה הקטן, כמו שמוכרים היום, שם על הגב שלו. חצי מטר הולך, אתה רואה על הגב שלו, יש איזה קלקר, איזה... או אם המלך בעצמו בא, גם אנחנו נלך. פרעו ביום הראשון הלך בעצמו לעבודה, ראו את עם ישראל כמה גם הם בונים, נתנו להם לפי המכסה שהם בונים, נתנו להם גם כן כסף וזהב לפי זה, עד שפרעו פרש, ואיזה נהפך להיות להם עבודה קבועה. אז שימו לב, פרעו משעבד את עם ישראל באיזה דרך? בדרך ישרה או בדרך של עורמה? בדרך של עורמה. נו, מה זה מזכיר לנו? אדם הראשון שאכל מעץ הדעת, איך הוא אכל? בא הנחש, אמר לו, בכבוד, תעשה ברכה שהחיינו? איך הוא בא אליו? בא אליו גם כן בעורמה. דחף את האישה על עץ הדעת, מה הוא אומר לה? הנה, לא קרה לך כלום. כמו שבעץ הדעת לא קרה לך שום דבר, כמו שבנגיעה לא קרה לך שום דבר, גם אם תוכלי לא יקרה לך שום דבר. אז היא אכלה, ראתה זה טעים, מה עשתה, למי הביאה? הביאה גם כן לבעלה. זה אותו דבר. הנחש ופרעו זה אחד ההוא. הנחש ופרעו זה אותו דבר. הנחש פיתה את אדם הראשון ואת חווה בעורמה, בלשון חלקלקה.
פרעה משעבד את עם ישראל איך? גם כן בלשון חלקלקה. אבא נתחכמה לו, הכל בדרך של התחכמויות. הוא לא הולך בדרך ישר. מה האוכל של הנחש? עפר. פרעה, אותיות העפר. אותו דבר. פרעה, אותיות העפר. זה בדיוק. פרעה הוא בעצם הנחש. אז ברוך השם, היום הבנו בכלל מה שנקרא בשבת שעם ישראל ירדו למצרים. היום אנחנו מבינים למה ירדו למצרים. למה זה התגלגל דווקא על ידי פרעה? עכשיו נמשיך הלאה. יש לו, היה לו תיקון, יש לו תיקון, הוא התגלגל גם כן בעשיו, הסברנו פעם בעריכות. אבל שימו לב, יש עוד צלע פה שהיא קשורה לכל העניין של יציאת מצרים וללכת ולבוא לפני פרעה, שזה משה רבנו. מה קשור משה רבנו לכל העניין הזה של השעבוד? אז תראו, בא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה רבנו שילך וידבר לפני פרעה. נכון? ילך וידבר לפני פרעה. מה אומר משה לקדוש ברוך הוא? ואין בני ישראל מה? לא יאמינו לי. אין, עם ישראל לא יאמינו לי ולא ישמעו לקולי, כי יאמרו לו נראה אליך אדוני. מה אתה רוצה? בשביל מה אתה שולח אותי? אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה זה בידיך? מה יש לך ביד? מטה. קח את המטה, זרוק אותו על הרצפה. זרק אותו על הרצפה, מה זה נהפך להיות? נחש. תחזיק את הזנב שלו. שוב פעם, זה מה חזר להיות? חזר להיות מטה. אחרי זה הקדוש ברוך הוא הולך ואומר לו שיעשה אותות גם כן. שיעשה אותות. מה? ייקח את היד שלו, ישים בחיקו, והנה מה? מצורעת כשלג. מה הולך פה? מה זה האותות האלה? מה זה תזרוק את המקל, זה יהיה לנחש? שים את היד שלך בחיקך, זה יהיה צרעת. מה הולך פה? יותר מזה, משה רבנו סנגורן של ישראל. תמיד משה רבנו היה מסנגר על עם ישראל. גם אחרי שעשו את העגל, ויחל משה את פני אדוני אלוהיו, לא כתוב ככה? אומר משה לקדוש ברוך הוא, אם אתה מוחה לעם ישראל, הנה מה טוב. ואם אין מה? מחן הנה מספרך אשר כתבת, תמחוק אותי מהספר תורה, אני לא רוצה. משה רבנו סנגורן של ישראל, כל מקום הולך ומלמד סנגוריה על עם ישראל, פתאום פה הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך תוציא את עם ישראל ממצרים. מה אומר משה לקדוש ברוך הוא? לא יאמינו לי, לא ישמעו לקולי, יאמרו לא נראה אליך אלוהי. מי אמר לך שלא יאמינו? אולי כן יאמינו, אולי ספק אם יאמינו או לא, תגיד, אולי יאמינו. אבל מה אומר משה? בוודאות, אין בני ישראל מה? לא יאמינו לי ולא ישמעו לקולי. למה אתה מוציא שם רע על עם ישראל? למה אמר את זה משה רבנו? על זה הוא נענש. מה הוא נענש? אומר רש"י במקום, הקדוש ברוך הוא כבר הוכיח אותו על זה שהוא דיבר לשון הרע. מה זה לא יאמינו לי? אולי כן יאמינו לך? הראשון שדיבר בעולם לשון הרע, מי היה? הנחש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תפסת את האומנות של הנחש, מה יש לך ביד? מקל. תזרוק אותו על הרצפה, מה זה יהפך להיות? נחש, אתה תפסת את האומנות של הנחש, אתה אומר על עם ישראל, אין בני ישראל, לא יאמינו לי. מאיפה אתה יודע שלא יאמינו לך? אולי כן יאמינו לך? תפסת את האומנות של הנחש. שימו לב עכשיו, העונש על לשון הרע מה הוא? מי שמדבר לשון הרע, מה העונש שלו? צרעת. מה האות השנייה שעושה משה רבנו? אבנה ידך בחיקך והנה... מצורעת. למה דווקא מצורעת? אין לך אותות אחרות לעשות לפני עם ישראל ופרעה? נחש וצרעת. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת אין בני ישראל, לא יאמינו לי. מי אמר לך לדבר לשון הרע על עם ישראל? הראשון שדיבר לשון הרע זה היה הנחש, והעונש על הנחש, על לשון הרע מה הוא? צרעת. הנה, אבנה ידך בחיקך והנה מצורעת. קשה לי. אז איך זה באמת שמשה רבנו בא ועשה דבר כזה, דיבר לשון הרע על עם ישראל? משה רבנו סנגורן של ישראל, איך הוא דיבר לשון הרע על עם ישראל? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. גם הנחש בצורה הדביקה אותו. מה? פרעה הדביקה אותו. תמי. בוא נראה. תראו. הנחש נענש בצרעת, יש לו חברבורות עליו, הנחש נענש, ולכן הירושלמי קורא לנחש חבר, הוא לא קורא לו נחש, אוי לו לחנניה שנשכו חבר. למה חבר?
מלשון החברבורות. מה זה החברבורות? זה בעצם הצרעת של הנחש. הסברנו את זה פעם בעריכות. למה משה רבנו בא ומוציא לשון הרע כביכול על עם ישראל? אומר רבנו הארי, פירוש נפלא מאוד. מי היה משה רבנו? משה רבנו היה בחינה של אדם הראשון. כמו שהאדם הראשון, הנשמות של כל עם ישראל היו כלולות בו, לכן משה רבנו גם כן היה שקול כנגד מי? כנגד כל עם ישראל. אבל תשמעו, מוסיף רבנו הארי עוד נקודה. משה רבנו, הוא היה בבחינת החלק הטוב של אדם הראשון. מה זה החלק הטוב של אדם הראשון? אומרת הגמרא בירובין י"ח עמוד ב', בשעה שכנס עליו הקדוש ברוך הוא מיטה, מה עשה אדם הראשון? הלך ישב בתענית כמה זמן? כמה? 130 שנה. 130 שנה. הוא חזר בתשובה במשך 130 שנה. משה רבנו הוא בבחינת החלק הטוב של אדם הראשון, אחרי שחזר בתשובה. ולכן שימו לב, משה רבנו מתי נולד? 130 שנה אחרי שהתחיל השעבוד. מי אמר? הרי משה רבנו שעמד לפני פרעה, בן כמה הוא היה? 80. בן 80. 80 פחות 130, כמה 80 ועוד 130, כמה יוצא? 210. אחרי כמה זמן יצאו ממצרים? 210. אז משה רבנו הוא בחינה של אדם הראשון, אחרי, בחלק הטוב שלו. לכן הוא נולד 130 שנה אחרי שהתחיל השעבוד על עם ישראל. ולכן שפותחת את התיבה בתיה בת פרעה, מה כותבת התורה? ותרא אותו. איך כתוב שמה? ותרא אותו מה? כי טוב הוא. מה זה כי טוב הוא? מי אמר לך שהוא טוב? ילד קטן רדום, מי אמר לך שהוא טוב? חזק וברוך. היא ראתה את החלק הטוב שבו, היא ראתה את החלק הטוב שבו. הוא בעצם בחינה של אדם הראשון, אבל בחלק הטוב שבו. ותרא אותו כי טוב הוא. אם ככה, אם משה רבנו הוא בעצם בחינה של אדם הראשון, אז לכן הקדוש ברוך הוא בחר במשה רבנו שמה יעשה? שהוא יוציא את עם ישראל למצרים. למה עם ישראל מתגלגל למצרים? בגלל מה? מה הסברנו עד עכשיו? למה עם ישראל מתגלגל למצרים? בגלל איזה חטא? של אדם הראשון. אז אם משה רבנו הוא גלגול של אדם הראשון, אז מי צריך להוציא אותם למצרים אחרי שהשתעבדו והזדקחו? משה רבנו, חזק וברוך, הכל מתחבר לנו. למה ירדו למצרים? למה משה הוא זה שמוציא אותם? ולמה פרעה הוא זה שמשעבד אותם? הכל מסתדר כמו פאזל, הדק היטב, היטב הדק. מה שנשאר לנו פה להסביר זה דבר אחד. שואל אותו הקדוש ברוך הוא את משה, מה זה בידיך? מה אומר לו משה? מתה. אתה לא רואה מה יש לו ביד? מה יש לך ביד? מתה. נו. אתה רואה מה יש לו. מה אתה עונה לקדוש ברוך הוא מתה? הקדוש ברוך הוא רואה שיש לך מתה. מה זה מתה בידיך? עכשיו אני שואל אתכם שאלה. איפה משה רבנו קנה את המתה שלו? בשוק של קהיר? מאיפה קנה את המתה הזה? מה זה היה? מתה של הזקנים? שהולכים איתו? לא, אדם הראשון זה הבגדים. מה זה המתה הזה? אני רוצה לקרוא מה שאומר הילקוט שמעוני, איך הגיע המתה הזה למשה רבנו. אומר הילקוט שמעוני, אני אקרא פסוק, אתם תגידו איפה הפסוק הזה כתוב. אומר הילקוט שמעוני, מתה עוזך, ישלח אדוני מציון, רדה בקרב אויביך. משלי זוהר, איפה זה כתוב? תהילים. מתה עוזך, המתה החזק שלך, של הקדוש ברוך הוא, ישלח אדוני מציון בקרב אויביך. הקדוש ברוך הוא ייקח את המתה הזה ויקה בו את האויבים. איזה מתה? אומר הילקוט שמעוני, איזה מתה יקה השם באויבים? על מה מדובר? שימו לב. אומר הילקוט שמעוני, מתה זה, זה מתה של יעקב, שנאמר בו, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. אז קודם כל, הראשון שתפס את המקל הזה, מי היה? יעקב. אחרי שאליפז לקח לו את הכל, את המתה השאיר לו. למה? המתה הזה נשאר. המתה העוזך, זה המתה של משה, זה המתה של יעקב אבינו. אבל תראו, פה רק מתחיל. שימו לב להמשך. והוא המתה שהיה ביד יהודה, שהביא אותו ערבון למי? לתמר. מה אומרת לו תמר? אומרת לו תמר, חותמך ופתילך, איך ההמשך? ומתך אשר בידיך. חותמת, פתילים ומתה. איזה מתה? זה המתה של יעקב אבינו, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. והוא המתה שהיה ביד משה,
זה אותו המטה שמחזיק משה רבנו, והוא המטה שהיה ביד אהרון שנאמר וישלך אהרון את מטהו, והוא המטה שהיה ביד דוד כשנלחם עם גוליית, שנאמר ויקח מקלו בידו ויבחר לו 5 חלוקי אבנים מן הנחל. אז התחלנו עם המקל עם מי? עם יעקב אבינו. עברנו למי? יהודה. אחרי יהודה משה, אהרון, דוד המלך. לא נגמר, שימו לב. והוא המטה שעתיד להימסר למלך המשיח, ובו עתיד להכות את אויבי ישראל. לכך נאמר, מטה עוזך ישלח אדוני מציון, רדה בקרב אויביך. איזה מטה? המטה הזה של יעקב אבינו שהתגלגל למי? ליהודה. ומי יהודה? זה עבר למשה, ממשה לאהרון, ואחרי זה לדוד, יגיע גם כן למלך המשיח, ועם המטה הזה יבוא מלך המשיח ויכה באויבי ישראל ויגאל אותנו גאולה שלמה. למה אליפז השאיר לו את המטה? זה סוגיה בפני עצמה. אבל בוא נראה מה אומר לנו אלקוט שמעוני. אותו המקל שהיה ליעקב אבינו, זה בעצם אותו המקל שהיה ביד מי? ביד משה רבנו. מה זה קשור? אותו המקל שהיה ביד יעקב אבינו זה אותו המקל, אותו המטה שהיה ביד משה? מה קשור אחד לשני? אלא ההסבר הוא נפלא מאוד. גם יעקב אבינו וגם משה, שתיהם היו גלגולים של אדם הראשון. הרי הסברנו כבר בשיעור הקודם שמה שכותב את הגמרא בבבא מציע פדלת עמוד א', שופרי דה יעקב אבינו, מה היה? כמו האדם הראשון. זה לא רק שביופי הפנים שלו הוא דומה, זה לא נותן לנו כלום שהוא דומה בחיצוניות. אלא מה הסברנו? שהוא היה גלגול שלו. יעקב אבינו גם כן, הוא 130 שנה, הוא 130 שנה. הכל מתחבר. גם משה רבנו היה גלגול של האדם הראשון, או בחינה של האדם הראשון, ולכן נראה עכשיו בעזרת השם שאותו המטה של יעקב אבינו, זה בעצם אותו המטה של משה. מה כתוב בו? מה העניין? הרי יעקב אבינו היה רועי צאן, נכון? יעקב אבינו היה חובב מקלות. מה זה חובב מקלות? איך הוא עובר את הירדן? עם מה? עם המקל. לקח לו את הכסף, את הזהב, את השעונים שהביא לרחל, את העגילים, את הצמידים, את הבונבניורות, הכל לקח לו. הכל לקח לו. מה השאיר לו? את המקל. יעקב אבינו חובב מקלות, כי במקלי עברתי זה דבר ראשון. מה כותבת התורה אחרי זה עם הצון? ויקח לו יעקב מקל לבנה, לח ולוז וארמון, ויפצל בהם פצלות לבנות, מחשוף הלבן אשר על המקלות. הלאה. ויצג את המקלות אשר פיצל ברעתות בשיקתות המים, אשר תבוא נעצון לשתות ויחמנה בבואן לשתות. יעקב אבינו מתעסק יותר מדי עם המקלות. מה העניין במקלות? דבר שני, בשביל מה יעקב אבינו עושה את כל זה? בשביל מה? יעקב אבינו היה חס ושלום רודף אחרי הממון, רצה להתעשר, שיהיה לו במקום 100 כבשים, שיהיה לו 200, שיהיה לו 300. כל המחשבה שלו הייתה איך להתעשר. לא נשכח שיעקב אבינו היה דמותו חקוקה בכיסא הכבוד. לא נשכח שיעקב אבינו הוא בחיר האבות. יעקב אבינו בחיר האבות, הולך להיות לך רועי צאן, וזה לא שהוא אנוס רועי צאן, הולך משכלל את השיטה גם כן, עושה מקלות פה, עושה מקלות פה, פה יתעברו, פה יהיה ככה, פה יהיה נקודים, פה ורודים. מה לך נרדם? מה לך יעקב אבינו? אתה אבא של האומה, אתה מלך ישראל, עוד יוסף חי, אתה אבא של יוסף הצדיק. מה לך ללכת ולבוא ולהתעסק פה עכשיו עם כבשים, עם עיזים? מה לך? תראה את הצון שלך מה שצריך, ושלום על ישראל. יעקב אבינו הלך והתעסק עם הצון במטרה ברורה. מה המטרה שלו הייתה? הרי תראו, לבן הארמי, כשהגיע אליו יעקב אבינו לבית, כמה כבשים היו לו ללבן? כמה זה לא הרבה? אומר המדרש, 70. 70 צון היה לו. מי ספר אותם? איפה, מי ספר? אז כתוב, יעקב אומר ללבן, מתי שהוא רב איתו, כי מעט אשר היה לך לפניי, ויפרוץ לרוב, ויברך אדוני אותך לרגלי. כי מעט אשר היה לך לפניי. כמה זה מעט? כתוב לך מעט צורים, מעט דבש, לא? מה זה מעט? כי מעט אשר היה לך לפניי. אומר המדרש, מעט זה 70. מי אמר שמעט זה 70? כי כתוב, ויגור שם במתי מעט. אנחנו קוראים בליל הסדר, ויגור שם במתי מעט. כמה נפשות ירדו אבותינו למצרים? אבותינו למצרים. אז אם כתוב אצל לבן, כי מעט אשר היה לך לפניי, כמה זה? 70.
אז יעקב התחיל עם לבן, היה לו 70. עם כמה גמר איתו שהוא יצא מהבית? כמה לקח איתו ביחד? 600,000. מי אמר? אז תראו, פסוק מפורש בתורה. ויפרוץ האיש בי מאוד מאוד, ויהי לו צאן רבות ושפחות ועבדים וגמלים וחמורים. מאוד מאוד, מה זה מאוד מאוד? מה נקרא השבת? ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו איך? במאוד מאוד. עם כמה ירדו עם ישראל למצרים? 70. כמה הגיעו? 600,000. אז אם כתוב אצל יעקב אבינו ויפרוץ האיש מאוד מאוד, כמה זה מאוד מאוד? 600,000. אז יעקב התחיל עם לבן עם 70, יצא איתו עם 600,000. עם ישראל ירדו למצרים 70, יצאו עם 600,000. מה קשור ה-70 נפש שירדו אבותינו למצרים ל-70 צון שהיה לו ללבן? פה ראית 70 נהיה 600, פה 70 נהיה 600. ומה זה קשור? פה כתוב מעט זה 70, פה מעט זה 70. אולי נגיד לא, מעט צורים, מעט דבש, לא? הביא לו כמה אגוזים, כמה שקדים. מי אמר 70? יעקב אבינו עוזב את הכל. אחרי 14 שנה של עבד בבית שם ועבר, הולך יעקב אבינו ומה עושה? נהיה רועי צון. תארו לכם איזה רב גדול היום. מוסר דרשות, מקובל, פתאום הולך, לוקח מהבדו עם צון, מתחיל להיות רועי צון. מה יגידו עליו? אז במקום להגיד עליו לשלילה, תגיד לו לחיוב. מה? יש לו עניין. לא? לא שואלים שאלו. אם הרב הוא נהיה רועי צון, יש עניין. יעקב אבינו על אחת כמה וכמה. יעקב אבינו היה יושב לומד כל הזמן. בשעה, גם בשעה שהיה שומר על הצון היה יושב לומד. איך הוא אומר ללבן? הייתי ביום, אכלה אני חורב וקרח בלילה ותידת שנתי מעיניי. כל הזמן יושב ולומד גם בשעה ששומר על הצון. אבל מה לך ללכת עם הצון? לך לישיבה, תלמד. מה אתה עושה עם הצון? אומר רבנו ארי, ידע יעקב אבינו שאחרי שהנשמות של עם ישראל שהיו כלולות באדם הראשון התגלגלו בדור המבול ולא תקנו, אחרי זה התגלגלו במי אמרנו? פלגה ולא תקנו, אחרי זה שלישי מי היה? סדום ולא תקנו, עכשיו פעם הרביעית הם התגלגלו במי? התגלגלו בצון, בחי שאינו מדבר. עד עכשיו היו בחי מדבר, עכשיו בחי שאינו מדבר. 600,000 צון היה צריך להיות אצל מי? אצל לבן. מי זה לבן? שורש הטומאה, שורש הסתרה אחרה. בא יעקב אבינו ועשה תחבולות, לוקח את המקל שלו ויפצל את המקלות אשר פיצל בריאתות בשיקתות המים, ויקח לו יעקב מקל לבני לח ולוז וארמון. יעקב אבינו עושה שיטות והתחכמויות בשביל מה? כדי למשוך את כל הצון מהסתרה של לבן הרשע, מהטומאה, להעביר אותם לאיפה? להעביר אותם לסתרה דקדושה, לסתרה של יעקב אבינו. לא סתם יעקב הולך להיות רועי צאן, משעמם לו? מי שב-14 שנה היה בבית שם העדר ולא ישן על מיטה, משעמם לו עכשיו לבוא להיות רועי צאן, לחלל להם בחליל? יעקב אבינו ידע שהנשמות של עם ישראל עכשיו כלולות בתוך הצאן של לבן, אז עשה כל מיני תחבולות בשביל מה? כדי להעביר את הצאן לרשות שלו. זה הסיבה שיעקב אבינו הלך והתחכם עם הצאן. ב-70 נפש ירדו אבותינו למצרים, כמה היו? 600,000. יעקב אבינו גם אצל לבן היה לו 70 ונהיה 600,000. למה? זה אותו, יעקב אבינו תיקן אותם. מ-70 שהיו אצל לבן עברו ל-600,000. יעקב אבינו תיקן את מה שנקרא חי שאינו מדבר, העלה אותם למדרגה של מה? חי מדבר. אז ירדו למצרים, כמה ירדו למצרים? 70. כמה יצאו ממצרים? 600. הנה התיקון מושלם מאוד. שימו לב, זה אותו המטה של יעקב אבינו, אותו המטה של משה. יעקב אבינו, מה עשה עם המטה שלו? מה עשה יעקב עם המקל שלו? תיקן. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה זה בידיך? מה יש לך ביד אתה? מקל. מה עושים עם המקל? מתקנים. יאללה, לך לפרעות, תעשה תיקונים. זה לא שתם הקדוש ברוך הוא שואל אותו, מה יש לך ביד? והוא עונה לו גם כן, מטה. יש פה עומק בדברים. מה זה בידיך? מה יש לך ביד? מטה. מה עשה יעקב עם המטה? תיקונים, יאללה, מה אתה צריך לעשות? גם תיקונים, יאללה, לך לפני פרעה. אותו המקל שהיה אצל יעקב אבינו, אותו המקל שהיה עם משה, את המקל הזה יעביר הקדוש ברוך הוא למלך המשיח, ויקה בו את כל אויבי ישראל, ויגל אותנו גאולת עולמים, במהרה בימינו, אמן ואמן.